רק נירי חיילי צה"ל ושוטרי מג"ב במהלך הפגנה אלימה שהתקיימה בכפר נעלין. בשורות מעודדות, שיעור האבטלה ברבעון הראשון של 2008 ירד. את אותם תקנונים, ואין בהם שום גזענות, שאומרים לא ביישוב שלנו. בספרו קהילות מדומיינות, מתאר בנדיקט אנדרסון את קברי החייל האלמוני כסמל רב עוצמה של הלאומיות המודרנית. גם אצלנו, הזיכרון והשכול בשירות האתוס הישראלי. בתי העלמין הצבאיים שמתמלאים בעשרות אלפי מבקרים, מהווים כעין בתי כנסת של הישראליות. אך תרבות השכול שתמיד הייתה מדורת השבט, נסדקה בשנים האחרונות. עם השנים אתה חייב להתמודד לבד, ומאותם ציוו לנו את החיים, אנחנו חייבים לשרוד ולהמשיך לחיות כמה שיותר. ציוו לנו את החיים, מה אתה מקשר אם ציוו לנו את החיים? הם היו שמחים היום לחיות איתנו, ואנחנו לא רצינו את זה. רק מישהו עשה טעות, אז תבואו תבקשו סליחה. נמאס מהקלישאות האלה, מה אתם רוצים לנקות את המצפון שלכם שאתם אומרים, הם במותם ציוו לנו את החיים? דמם שנשפך על רגבי האדמה, מרווה את הארץ ומאפשר לה להפוך למה שהיא, גם פורח ומסגשג. הייתה לי אכזבה מאוד מאוד גדולה מיום הזיכרון. מה שאני זוכרת ממנו זה שהופכים אותו למפגן פוליטי באיזו תורה. שר הביטחון כותב לי איזה איגרת מטומטמת שאני צריכה לשמוח שהבן שלי מצטרף לחללי צה"ל בתור גיבור. הבן שלי לא היה גיבור, הוא היה איש מילואים שעשה את מחויבותו. ורוב הנופלים, אני רוצה להגיד לך, הם לא גיבורים. גם פרופסור יגיל לוי מתאר בספרו היררכיית המוות תיאוריה חתרנית ומרתקת על שינויים שחלו בתיעדוף מחיר הדמים שהחברה הישראלית מוכנה לשלם בעימותים צבאיים. שלום לכם וערב טוב. אנחנו פותחים עם חקירת התאונה הטרגית בדרום. מסוק קוברה של חיל האוויר התרסק בלילה סמוך לקיבוץ רבדים. שני טייסיו נהרגו. הם נהרגו בגלל כשל טכני. הרוטור האחורי נשבר והתנתק. כשקורה לך אסון כזה, אתה בעצם, כל העולם נצבע בשחור. בלב פנימה, כשאני לבד, אף אחד לא רואה אותי. זה כבר עצב, זה כבר מחלה כרונית. הלב כבר שבור לנצח. חלק מהשינוי שחל בתרבות השכול הוא הופעתם של טקסי זיכרון אלטרנטיביים, שמפרקים את הקשר הגורדי בין השכול ללאומיות. אני הרבה שנים, המון המון שנים לא הלכתי לטקסי יום זיכרון קונבנציונליים, ממלכתיים, כי הם מאוד הכעיסו אותי ולא מצאתי אותה, את עצמי שם. גרמו לי זרות וניכור. ולפני 5 שנים הגעתי לטקס של לוחמים לשלום, ופתאום משהו נפתח, הרגשתי בית, הרגשתי שיש מקום, שיש בו ערכים שאני מאמין בהם, כי זה טקס שבאמת מנסה לא רק להתרכז במתים, אלא גם להסתכל קדימה ולדבר על מה הטוב לחיים. קיומו של טקס יום הזיכרון המשותף
עורר את מחאת ארגוני הימין הקיצוני, ששלחו את עתודת המפגינים שלהם למשמרת מחאה קולנית מחוץ לאולם. הם נורא מצחיקים אותי, כי האולם פה מלא, מלא אנשים שאיבדו את יקיריהם, אז מי מבזה את זכר הנופלים? אלה שאהבו אותם וגידלו אותם וגדלו איתם, שבישבים בפנים, או הם ש... אני לא בטוחה אם יש להם מישהו שנפל, אני מקווה בשבילם שלא. האנשים האלו הם שמביאים את המלחמה, הם שכן רוצים את המלחמה ובכלל לא מכבדים את המשפחות השקולות. אני אסיר לשעבר, גם לי עליי אמרו טרוריסטי. בבית מסבט הייתי בגיל 14. ובצד הפלסטיני מסתכלים על זה כגיבורים. בדיוק כמו בצד הישראלי, שיש להם את הגיבורים של ארגונים שהיו בתקופת הבריטים שלחמו. הקמתן של עמותות פרטיות לתמיכה במשפחות השקולות מלמדת על הפער העצום בין הקתרזיס הלאומי לבין שגרת האבל היומיומית שהמשפחות חוות. אם לפני 50 שנה, התפיסת השכול הייתה שלאימא או אלמנה שנפל לה קרוב, היא הולכת עם בגדים שחורים מכף רגל עד ראש, הולכת חפויית ראש ואין לה חיים, נגמרו לה חיים מהרגע שהבן שלה נפל. העמותה שלנו מחוללת שינוי בכל תפיסת השכול. הרע מכל קרה, אבל תצאי מהבית. את ראויה לצאת מהבית, את ראויה לחיות. אם אני אלך למקום שאין שם אנשים עם השכול, אז אני גם מסתכלים עליי כל הזמן, אני רואה איך אנשים עוקבים אחרי כל דבר, זה פשוט לא נוח. מערב פסח, לקראת פסח, יש ירידה, דאון כזה, שנכנס למשפחה, שהשיא שלו הוא ביום העצמאות. במדינה הזאת הם חושבים שביום הזיכרון הם עשו לנו משהו גדול, לא, הם לא עשו, הם עוד לא ביקשו, אני עוד לא שמעתי את המילה סליחה מאף אחד. אני רק שמעתי איזה גיבורים, איזה גיבורים, מה אתם עושים זילות במילה גיבורים? תהליכי השינוי בשיח המשפחות השקולות מלמדים דווקא על התבגרותה של החברה הישראלית. הטקסים, המשפטים מלאי הפאתוס, מתחי הכבוד, כולם חדלו מזמן למלא את החלל העצום שנפער בחייהן. ובכלל, כדאי היה שכחברה ניתן מקום לשיח האישי הממושטר תדיר על ידי ההיבריס הלאומי. I think there are these girls that are in a bad position, being raped by 4, by 5 every minute. הסרט כופר נפש מתאר את מסעם של מבקשי המקלט מאריתריאה לישראל. המסע הוא ארוך ומייגע ורבים נתפסים בדרך על ידי בדואים ומשלחים לסיני למחנות עינויים. במחנות הכלואים עוברים עינויים קשים ורבים לא שורדים. ישנה דרישה של השובים מהכלואים לקיים שיחות טלפון מתמשכות ואף תוך כדי עינוי כדי לבקש את דמי הכופר אשר עומדים בין 20 ל-40 אלף דולר לאדם. בשעה הזאת היא אמרה לי, עכשיו, זה חותכים יד שלהם, זה אנשים עכשיו שם. האנשים שעשו את המעשים שאנחנו שמענו עליהם בסרט, אף אחד מהם עדיין לא נתפס או עומד לדין, והם עדיין שם ומחכים להזדמנות שהם יוכלו להמשיך. כל סיפור החטיפה והעינויים בסיני גלגל מחזור של מאות מיליונים של דולרים בכל השנים האלה, התופעה בעצם היום משוכפלת גם למקומות אחרים בעולם, בעיקר עדיין מבקשי מקלט אריתריאים ומהאזור. כשעשיתי תחקיר לסרט הסתובבתי באזור נווה שאנן בדרום העיר תל אביב, ושמעתי מהברים האריתריאים את תוכנית הרדיו שלה, פשוט בוקעת ככה מתוך הברים, ואנשים ישבו והקשיבו לזה. וכששאלתי במה מדובר, אמרו לי שזאת מרון סטפנוס ושהיא עושה תוכנית ומראיינת אנשים מתוך מחנות העינויים. וכך יצרתי את הקשר. אג'רה, אג'רה. אז מה צופן לקורבנות שמגיעים לישראל? מבקשי המקלט שוב כלואים בחוסר מודעות עתידית, מתח נפשי.
מחסור בשירותי בריאות, רישיונות עבודה, וכמובן האיום המרחף התמידי שחולות מהווה ויכול להגיע בכל רגע נתון, בלי משפט ובלי תאריך שחרור. אולי כשאנשים ידעו קצת יותר מה עבר עליהם במסע, בדרך לכאן, מאיפה הם באים, מה עבר עליהם בדרך, יהיה להם יותר אמפתיה לקהילה הזאת. שזה בפני עצמו יכול לעזור להשתלבות שלהם כאן. ברמה הפוליטית בישראל, אני הייתי מאוד רוצה לקדם את הנושא הזה של איזשהו מתן סיוע לקורבנות של מחנות העינויים שהגיעו לישראל. לפני כחצי שנה החלה המשטרה להשתמש בכדורי ספוג שחורים לפיזור הפגנות. בשונה מהכדורים הכחולים שהיו בשימוש עד אז, הכדורים השחורים כבדים וקשים יותר, ולכן מסבים נזק רב יותר. מעדויות שהגיעו מתושבי ירושלים המזרחית, שם המשטרה פועלת נמרצות לדיכוי הפגנות, עולה כי הם גרמו לפציעות חמורות ואף למותו של מוחמד סונקרות בן ה-16. הפרמדיקים והרופאים שנתקלו בפציעות הראשונות היו בטוחים שמדובר בפציעה של ירי חי. הם לא יכלו להניח שמדובר בכדור ספוג. האגודה לזכויות האזרח פנתה למפכ"ל המשטרה וליועץ המשפטי לממשלה בדרישה להפסיק את השימוש בכדורי הספוג. עוד נטען כי נועל המשטרה לשימוש בכדורי הספוג היה חייב להשתנות עם כניסת כדורי הספוג השחורים לשימוש. אך מסתבר שהמשטרה אינה חושפת לציבור כלל את הנהלים שמאפשרים לה להפעיל כוח וסמכות עלינו. חשיפה של נהלים זה השלב הראשון בדרך לשיפור עבודת המשטרה, ואני חושבת שזה גם אינטרס של המשטרה שהציבור יפקח על השוטרים. אני חושבת שאם המשטרה מסתירה את הנהלים שלפיהם היא פועלת, היכולת של הציבור להאמין למשטרה ולהאמין שבעצם המשטרה פועלת לטובתו, האמון הזה נפגם. המשטרה בחרה לא לחשוף את נהליה, דבר המנוגד לחוק. לכן, באגודה לזכויות האזרח החליטו לפרסם לציבור את הנהלים הפנימיים שהגיעו לידם במהלך השנים, במסגרת הידיינויות משפטיות. בין הנהלים ניתן למצוא את נועל הפלט תכשיר פלפל, נועל השימוש בכוח ללא הכרח, ונועל סיוע המשטרה בעיכול מטלטלים. עכשיו, כשהנהלים החלו להתפרסם לציבור, יש לנו האזרחים כלים נוספים להתמודד עם סמכויות המופעלות נגדם. נתחיל עם ירושלים. במהדורות הקודמות דיווחנו על השימוש המופרז שעושה המשטרה בהצבת מחסומים ובירי של גז מדמיע ללא הבחנה בשכונות הפלסטיניות שבירושלים המזרחית, דבר שמהווה ענישה קולקטיבית. בחודשים האחרונים החלה המשטרה להשתמש גם בבואש, נשק לפיזור הפגנות שנפוץ בשימוש הצבא בהפגנות ברחבי הגדה. מדובר במסעית שנוסעת לעבר המפגינים ומתיזה עליהם נוזל מסריח שרחו נשאר ימים רבים. מסתבר שהשימוש בבואש נעשה בירושלים המזרחית, לא פעם בניגוד לכללים, ולא באמת כדי לפזר מפגינים. מעדויות התושבים, הבואש מופעל בלילה כשאין כלל הפגנות. הנוזל המצחין מוטז על מבנים, בתי מגורים וחנויות. התושבים נאלצים לחיות ימים ארוכים עם צחנה כבדה המעוררת בחילה. צריך להבין, בחודשים האחרונים נעשה שימוש בבואש כמעט לילה-לילה בשכונות שונות. כמעט כל השכונות נפגעו מהשימוש בבואש, בעיקר איסאוויה, ג'בל מוקבר, צור בהר, עטור. והגיעו לנו עדויות של משפחות שפשוט ישבו בבית לפני שהילדים הלכו לישון, ופתאום החלון התנפץ, והריח המסריח הזה, הסילון של הבואש, נכנס לתוך הבית ובעצם השפריץ על כל הסלון. הגיעו אלינו תלונות על אנשים חולים שפשוט לא יכלו להישאר בבית שאליו הבואש חדר. הגיעו אפילו עדויות מבית החולים אל מקסד במזרח ירושלים, שהבואש ירה ממש בסמוך לבית החולים, ובית החולים נאלץ לפנות חולים למחלקות אחרות, חולים שסבלו מאסטמה.
בשבוע שעבר פנתה אגודה לזכויות האזרח למפכ"ל המשטרה בדרישה להפסיק את השימוש בבואש בירושלים המזרחית, מכיוון שלא ניתן לשמור שם על הנוהל המשטרתי המסדיר את השימוש בו, שימוש בשטחים פתוחים בלבד, ואיסור פגיעה בקשישים, בילדים ובנשים בהיריון. צריך להבין, מדובר על שכונות מאוד מאוד צפופות, עשרות אלפי אנשים סובלים יום יום, לילה לילה, את הסירחון הכבד הזה, מדובר בתושבים שאין להם שום קשר להפרות הסדר, ובפועל בעצם אין דרך אחרת להתייחס לאמצעי הזה, אלא בדרך של ענישה קולקטיבית. נציין כי קיים פער מקומם בהתייחסות המשטרה לרמת הסיכון במגע עם הבואש. כאשר מדובר בתושבים, החומר מוגדר בנהלים ככזה שאינו מהווה סיכון בריאותי לבני אדם. ואילו כאשר מדובר בשוטרים הבאים במגע עם החומר לצורך תפעולו, המשטרה בנעליה מזהירה אותם לגבי סיכונים כגון חנק כתוצאה מהשתנקות, שיעול יתר ורגישות אלרגית. מעניין. Well, today is International Women's Day, but we have a very special message from the parents circle. We are 600 families who've all lost an immediate family member to the conflict. And we have this message because it's not coming out of the elections. That is the message of what is going to happen in the conflict. Nobody's talking about that. How are they going to negotiate? Are they going to get together? What are they doing? Nobody says anything about this whole situation and the violence continues. So we thought of what can we do that will be something to shock. And we decided with the help of a wonderful agency who work with us all the time on a pro bono basis to build this room. This is a room which is a monument to future victims of the conflict. And so we created a coffin, which is in a room 2 meters by 2, with mirrors so that when you look through a hole in the wall, you see hundreds of coffins, well, really hundreds of monuments, which say, we don't want you here. And that's really the message that we want to give. And we want people to vote for an alternative to the violence. It's not that we're a political party or affiliated to any political party. What we want is for anybody that comes into the next government to understand that without some form of negotiation, there will just be another war and another 2,000 people who will have a reason to hate from Gaza and another 70 families who will never be the same and whose heart will always be broken. So what can we do to illustrate to people that they could be one of these families? We don't want any more members of the parent circle. We want to prevent others from experiencing this pain. And so it's got to the point now where the message becomes stronger and stronger because you can never understand what it is to lose a child unless it happens to you. And we don't want it to happen to anybody else. You know, one of the saddest things is they never ask women, should we go to war? They never ask women, should we now have a ceasefire? Or maybe to invite us to the table to talk. So what happens? Who are the biggest victims of this whole conflict? Women and children, and we are not counted in, and it's time now to come to the table. It's time for our group in the parent circle to have a voice in society and not only to be there during the war to look after the children and never to know whether they can run to a shelter or not. It is almost the saddest thing that I can think of is the women in Gaza who had nowhere to run in the war with their children and the women that lived in Sderot, a village on the border of Gaza, also not having enough time to get to the shelter. I heard such dreadful stories. And what came out of that? What came out of all of this war? Just more people who have no future. So if we can do one thing to prevent this, then that's, we've done something good.
לעתים קרובות עולה הטענה שהספורט בישראל נגוע באווירה אלימה, שמשתקפת גם בקריאות האוהדים באצטדיונים. זה נכנס! מורד אבו ענסה כובש! כדור ענק של דוד רביבו! אבל האמת היא שהשיח האזרחי היומיומי בישראל כולו רווי בדימויים ובמטאפורות שמקורם בעולם הצבאי. למעשה, רבים מהמושגים האלה הפכו לחלק כל כך שגרתי מהשפה עד שהמקור הצבאי שלהם מתשתש לחלוטין. הצבא הוא בלב ההוויה הישראלית, הוא כמעט מגדיר של הישראל, אחד המגדירים המרכזיים של הישראליות. גם אם לא כולם עושים צבא, רוב הישראלים עוברים דרך הצבא בדרך זו או אחרת, הם נחשפים לצבא הצבאית והם הופכים להיות סוכנים שלה ומעבירים אותה הלאה. אנחנו מדברים על העובדה שיש מטאפורות צבאיות או ביטויים של כוחי מעולם המלחמה, זה קיים בכל השפות. אבל אם אנחנו מדברים על היכרות של יום-יום, של מה זה להיות חייל, שבישראל אפשר לפנות אל מישהו ולהגיד אתה שריונר, כן, זה מקבץ לתוך הרבה יותר משמעויות מאשר להגיד אתה תותח. כשאני אשאל אותך אם אתה בא היום לסרט, אם תענה לי כן, יאללה, בא לי, אחלה, זה הכל אזרחי. אם תענה לי חיובי, חיובי, זה צבא. ואין כן, אין חכמות. אני לא יודעת מה יצא מזה, אני פשוט יורה לכל הכיוונים. אם צריך, אנחנו נלחם על זה. איך הצלחת להשיג את זה? אתה אלוף. נגיד מי שהשם זה השין ג'. ראיתי את המאמר שלך בארץ, חטחט. אני לא חושבת שיש לו סיכוי, הוא ממש טירון פוליטי. לדעתי הוא כבר מזמן על הכוונת שלהם. זה ברור שהם מתכוונים לקסטח את כל מה שקרה שם. כבר מזמן לא הייתי שבוזה כל כך. נראה לי שכולם צריכים להתגייס למאמץ. אה, זה באמת לא זמן חדש לי חושבת זה. לדעתי הוא ממש מה תפקידך בכוח? גם לאמצעי התקשורת יש חלק בכך. השימוש שעושים עיתונאים במטאפורות צבאיות ומלחמתיות במסגור של סיכון נושאים אזרחיים מנרמל אותן למעשה ותורם להפיכתן לחלק טבעי לכאורה מהשפה האזרחית. בסופו של דבר הדברים מתגלגלים לקרבות בתוך המפלגה. הזירה החדשה של אותה מתקפה ישנה, מתקפת החיוכים. ההשלכות של זה שבטווח הארוך הביטויים הצבאיים עוברים אזרוח, כי אנחנו משתמשים בהם גם רק כשיש אזרחים וכשאין אף חייל בסביבה. ההשלכה של זה היא שאנחנו מתחילים לתפוס את המציאות באופן שבו חייל תופס את היום-יום שלו, את המשימות שלו, את המטרות שלו, ומכאן שאנחנו יותר ויותר מקבלים את תפיסת העולם הצבאית בכללותה, שהיא בסופו של דבר תפיסת עולם שמקדמת את המשך הלחימה. מתקפת החיוכים צריך לומר עובדות. הפוליטיקה היא אחד מתחומי החיים שימצאו את השיח המיליטריסטי והוא נחלתם של שרים וחברי כנסת מכל הספקטרום הפוליטי. זה סיכול ממוקד, סיכול ממוקד לאפשר, סיכול... אחים ואחיות שלי. אנחנו רואים שמילה כמו אחי מקבלת על ידי נפתלי בנט שרוצה מאוד להגדיל את הפרופיל שלו כמבטא את הישראלי הלוחם. הוא משתמש בזה בשיח הפוליטי כממש כסיסמה ומהדהד בה היחס שלו לאחים צבאיים. לפעמים אנחנו הולכים ברחוב, אנחנו לא שמים לב לזה, אבל לעומת זאת אנחנו רואות שפה ממש בגן ילדים אנחנו רואים היבטים צבאיים, כפעילות שמנסות להטיל ספק בתופעה הזאת, אנחנו צריכות קודם כל להביא אותה למודעות. למשל, אם אנחנו רוצות לדבר על להביא פעילות חדשות, אז לפעמים מתפלק לנו לגייס פעילות חדשות, ואז מהר אנחנו אומרות, רגע, אבל איזה עוד מילה בכלל אפשר להשתמש? בגלל שמתעסקים בצבאיות ובגלל שהצבאיות כל כך מקיפה אותנו, אין מנוס מזה שפתאום יעלו ביטויים צבאיים. השאלה אם זה מנותב לקמפיין בנושא שפה ומיליטריזם, כרגע לא. אבל אם ביטויים צבאיים הם בלתי נמנעים כשעוסקים בצבאיות, אולי זה שונה כשמדברים על שלום? ועל כן אנחנו צריכים סידורי ביטחון מאוד מוצקים כדי שנוכל להגן על השלום או להגן על עצמנו במידה שהשלום ייפרם. שהמושג שלום בעברית כל כך מטושטש, כל כך לא ברור, שהוא כמעט הופך למושג מלחמה. תחשוב למשל על צירופים כגון חייל של שלום, שלום של אמיצים, איסורי השלום, קורבנות השלום. זה גורם לנו להיות לא מסוגלים להבחין בין מלחמה לשלום, לפחות ברמה לשונית. וכמובן מהרמה הלשונית זה עובר למקומות אחרים, לרמה תודעתית, לרמה מושגית. בספורט, בתרבות, בפוליטיקה ובתקשורת אנחנו מדברים צבאית, או
אפילו צהלית. האלימות, הצבאיות כל כך תבועות בשיח האזרחי בישראל שהביטויים שלהן הפכו לבנאליים. אולי עיקר הבעיה בחשיבה במונחים צבאיים היא לא רק בכך שאנחנו מקבלים אותה כדבר הנורמלי, אלא בכך שהיא חוסמת את היכולת שלנו לתפוס מציאות אחרת. אזרחית. וגר לא תלחץ, ואתם ידעתם את נפש הגר, כי גרים הייתם בארץ מצרים. כ-1,500 מבקשי מקלט מסודן ואריתריאה כלואים במתקן הכליאה חולות שבנגב. ביום שישי האחרון ארגוני זכויות האדם ארגנו סדר פסח ליד שערי בית הכלא כדי לעודד את רוחם של הכלואים. מפה, באמצע מדבר, ליד הכלא חולות, אני אגיד לכל העם היהודי חג שמח. הדת היהודי האמיתי אומר, מישהו לא מן העם היהודי נמצא בארץ ישראל, אתה אסור תעשה לו הדברים רע, אבל אני שולח מכתב לממשלה השכחת הדת של היהודי האמיתי. If it is no open facility from the room, from the cell to be to the outside gate, maybe I have to cross 3 gates, something like that one, you know. If I go in the afternoon to Be'er Sheva and if I miss the bus at 7 o'clock, there will be of course punishment. They say maybe taking to Sharonim here. לפי דוח של רופאים לזכויות אדם, כ-70% מהשוהים כאן לוקים בדיכאון בגלל חוסר התעסוקה וחוסר הידיעה לכמה זמן קצוב מאסרם. כדי להתמודד עם השיעמום, יצרו הפליטים מסגרת לימודית עצמאית בחולות. We really need some teachers, but the other organizations refuse to give us teachers. Just last night, we were inside the class and the police officer came and closed the school. The schools should be open. Even we don't have boards. Please bring us markers and boards. At least, we don't want to teach us from you. Just bring us. We will teach by ourselves. הביקור בחולות והמפגש עם הפעילים החזיר להם את החיוך לפנים ועורר בהם מחדש את הגאווה בצלם האנושי. זה מדינה יהודית! תננים האלה, אנחנו לא רוצים אותם שם בגינת סודן עם לסודן, אפריקנים לאפריקה, סודן עם לסודן, אפריקנים לאפריקה. מי רוצה עבודה? היי, מה אתה עושה בו? תעבוד טיקיק, מהר מהר, יאללה. מהר מהר אני אמר לך. We are here in the desert today. We are fighting against this barbarous tents, against these walls. Nkosi sikalai Afrika. Raise your matzah of hope again if you have come through the Sinai Desert. Raise it yet again if you have fled your country of origin because you were afraid and you ran for your lives. God commandment to us that we are obligated to take care of the stranger among us. But I can tell you that this is not the way to go about it. That imprisoning people who came to us for help is not the way to go about it. And it is contrary to everything, everything Jewish that I know. רק מירי חיילי צה"ל שוטרי מג"ב במהלך הפגנה אלימה שהתקיימה בכפר נעלין. בשורות מעודדות, שיעור האבטלה ברבעון הראשון של 2008 ירד. את אותם תקנונים ואין בהם שום גזענות שאומרים לא ביישוב שלנו.